התוכנית הכלכלית של אלוהים. לא המצאתי כלום. זה רק לבוש חדש לתוכניתו של בורא עולם לאחדות, שוויון ושפע אינסופי לכולם. מעשר. כתוב בגמרא במסכת תענית, תאסר בשביל שתתעשר. זוהי הבטחה מפורשת מאלוקים לשפע שיהיה נחלתו של מי שיעשר. בדקו אותי במעשר, אמר אלוקים. כלומר, כדי לדעת אם אני אכן קיים, תאסרו ותראו לאיזה שפע תזכו. מי שייתן, יקבל. ייתן יותר, יקבל יותר. הנותן ירוויח, ולאחר לא יהיה חסר. פרשנות עדכנית למושג ישן, הלוקחת אותנו חזרה אל הנתינה והאחדות. דרך חדשה להיו שותפים, דתיים וחילוניים, ימניים ושמאלניים, יהודים ושאינם יהודים. משהו שלא היה בשום מקום בעולם. נתחבר לתנועה אזרחית שמשנה את חוקי המשחק. נעבור משפלות קומה לראש הפירמידה. נפעל לקיום משאל עם דרך גופי התקשורת מיד. נפתור בעיה אחת בלי התערבות הממשלה. נקנה מוצרים של חברות שמשתפות אותנו ברווחיהן. נביט בערוצי טלוויזיה ששואלים אותנו מה ואיך לשדר. סדר עולמי חדש בין אזרחים, עסקים ותקשורת. נתחבר לסמל מעשר. מותג חדש, תו תקן של כולם, משהו שאינו שייך לאף אחד באופן פרטי, אבל בדרך נס הופך כל מי שמתחבר לשותף. נהפוך את הרחוב לרוב. יש דבר כזה טוב לכולם. מעשר ייתן שפע לעניים ולא ייקח מאום מהעשירים, נהפוך הוא. מעשר חוזר בלבוש מותגי בשפה הכי עכשווית, עברית. נתחבר למעשר ונחבר עוד חבר. שרשרת חוצת גבולות ומחלוקות ומעמדות. מעשר יחדש ימינו כקדם. מעשר יביא אור שיבריח חושך. מעשר, דרך שכבר כתובה יותר משלושת אלפים שנה. דרך שמקורה בתורה. למה מהפכת מעשר תצליח? מעולם. למיטב ידיעתי, לא הובאה לציבור מהפכה בבחירה חופשית. מהפכה שלא באה להחדיר מוצר צריכה חדש. היא לא מטעם דת או תאגיד, היא לא נכפתה בכוח על ידי טרוריסט או רודן, היא לא מטעם מפלגה קיימת או גוף חדש ששוב מציע שינוי דרך פוליטיקה, היא לא שייכת לאל תקשורת. מעשר הוא לא עסק פרטי של אף אחד, גם לא שלי. ה-DNA של מהפכת מעשר הוא בחירה חופשית, להתחבר לטוב ולהיות חלק ממנו. מהפכת מעשר תצליח. ברגע שציבור מספיק גדול של אזרחים מתחבר, ויש כבר רבים כאלה. העם הופך לקובע. נהפוך מרוב מריר ופסיבי לעם שמח, חזק ומשפיע. נתחיל סדר חדש שטורף את הקלפים הישנים. פתאום נגלה שהשפע אינו עוד נחלת המיעוט. פתאום נהיה שקופים זה לזה. פתאום הנתינה תהיה המילה שיגידו אותה בלי סוף. מי נותן כמה ולמי... מתחבר לתנועה האזרחית החדשה www.מעשר.co.il בה לכל אחד יש רק כל אחד, גם לנשיא, גם לראש הממשלה וגם למסעוד המשדרות. מעשר מגיע בזמן הכי קשה שהיה לעם שלנו. ולכן, ככה אני מאמין, כגודל הייאוש, גודל התקווה וההתלהבות שתפרוץ. נדליק את הרחוב והמדיה. אני מזמין את כולכם האזרחים, גברים, נשים, ילדים וזקנים, אומנים, בדרנים, משרדי פרסום, עסקים, ראשי ערים, עמותות, כולם בלי יוצא מן הכלל להתחבר ולהביא את חבריהם ולקוחותיהם. נחבר את כל העם פיזית, אחד לשני, תוקעים כף לכף. ניצור חיבור אינסופי סופי שלא נגמר, חיבור של אחדות ונתינה. כזה חיבור? העולם עוד לא ראה. נדליק דרך המדיה מציאות חדשה שתדליק את המדינה, ובמהירות גם את העולם. כי איך אפשר לעצור מסר כזה? בואו נחליף תקליט ונהפוך מטלוויזיית חושך לטלוויזיית אור. כי טלוויזיה היא בסך הכל צינור. כולם יראו את כולם. כולם יהיו שותפים בשלל חיבורים ויצירה. טלוויזיית האמת הראשונה בעולם השייכת לכולם ולא למיעוט, ומשדרת רק אמת. ניצור יחד שפה חדשה שתניב שפע תוצאות. נצטרף לתנועה אזרחית חדשה. נצא מעבדות לחירות לעולמים. בואו ניצור יחד, מכאן, מהפכה בשידור חי לכל העולם. לא נגד אף אחד, אלא לטובת כולנו. והעולם יראה את התמונות, ישדר ויתחבר. כמו באגדות, ברגע החושך הכי גדול מופיעה קרן אור. בתחילה היא קטנה. אבל מטבעו, אור דוחה חושך, ובאפלה גדולה, גם קרן קטנה נראית. כולנו בחושך, ומחכים שקרן זו תבוא. בתחילה, מרוב פחד וחוסר אמונה, הפכנו סקפטיים ולא מאמינים, ואנחנו לא כל כך רואים אותה. אבל הקרן אינה מוותרת, והיא גדלה וזוהרת. מי אמר שניסים קורים רק באגדות? מיליוני יהודים בעולם, מתפללים יום-יום שיבוא משיח צדקנו ויגאל אותנו מייסורינו. רבים רואים בדמיונם סוג של בר-כוכבא, נצר לדוד המלך שיגיע מאיזה מקום בגלובוס. אני לא שותף לסברה הזו. תרשוי להציע את פרשנותי למילה משיח. המילה מורכבת מראשי תיבות המילים מהרגע שנהיה יחד. אם נתאחד, נהיה משיח. נפסיק לחכות ונהיה לכוח. בואו נתחבר לפתרון בעיות יחד, לא עוד ימי התרמה מטעם. בואו נפתור בעיה אחת בדרך חדשה. בואו נפתור את בעיית הילדים הרעבים. בואו נחבר את כל העסקים והאזרחים לנתינה שקופה, כל אחד על פי יכולתו ורצונו, אבל ההתחלה תהיה שווה לכולם. נתחיל ממחצית השקל, משהו סמלי שכולם יכולים להשתתף בו, ובזה גם עוצמתו וייחודו. גם את הרעיון הזה לא המצאתי. לקחתי אותו מהמקורות. למדתי מהרב היקר שלי בשיעור תורה, כי כשבנו את בית המקדש, נתבקשו כולם למחצית השקל, כדי שכולם יהיו שותפים לבניית היסודות. וכדי שלא יאמר איש, רק בזכותי הבית קיים. כדי שעניים ועשירים, מלכים ואיכרים, לויים ובני דן, ירגישו שווים. איזה יופי. נלמד מחכמינו זכרם לברכה. נתחיל במעשר של מחצית השקל, ורק אחר כך ייתן כל איש או תאגיד מעשר על פי יכולתו ורצונותיו. נתינה חופשית ושקופה. ואז, בעזרת כולנו, ובעזרת השם יתברך, נהיה משיח. ואם טעיתי, ובסופו של דבר יופיע אותו נצר לשושלת דוד המלך, הרי שכולנו נשמח. במשך יותר מארבע שנים בעבודת נמלים יצרתי גרעין ראשון למעשר, והיום אני מרגיש שהגיעה העת. אני מזמין את כולם להצטרף. אני קורא מכאן לכל החלוצים, הטובים והאמיצים, אוהבי האדם והארץ, מוקירי המסורת וערכיה שנרמסו, רודפי צדק, שוחרי החמלה וכבוד הזולת, יעלו ויבואו אלה שחרטו על דגלם את הסיוע לחלש באשר הוא, גיבורי החיל, אלופי הצבא, אלופי הספורט, יפי הבלורית והקרחים, תלמידי התיכון, החיילים, יבואו כל הילדים יחד עם זקני העם. הגיע הזמן לחבר את העם כולו למהפכה טובה, שמחזירה לכל אדם באשר הוא את היכולת להרגיש שייך וראוי. אני מזמין מכאן, דרך הטלוויזיה, את כבוד נשיא המדינה. את כבוד נשיא בית המשפט העליון, את ראש הממשלה, את השרים, את נבחרי העם, את כל אנשי העסקים להביע את דעתם. אני קורא לכל אזרח באשר הוא להתחבר ולהביע את תמיכתו בפומבי. שמי יום טוב משה. אני אזרח איש מדיה. הבנתי היא בתקשורת ואין לי שום שאיפות פוליטיות. עד לרגע זה, למען האמת, לא הרגשתי מספיק אמיץ, חזק ומוכן. להביא את מה שעמלתי עבורו לבחירתכם, אזרחי העם. היום אני קופץ למים. תביעו דעתכם. דירשו משאל עם מחברות התקשורת שאתם שייכים להם. משאל עם זה יהיה הדרך של כולנו לחופש אמיתי. דרך התקשורת יכירו בעזה ורפיח ובכל העולם תמונות חדשות של עם שיתחבר מתחת לאף של כולם. נחזור לשורשים שלנו, לשפה ולאמת. נהיה אור לעצמנו, ואז נהיה גם אור לגויים. נפתח דף חדש שמתחיל בבראשית. סיפור על מעשר חדש שמתחיל בארץ ישראל על ידי יהודים שבחרו לעזור לעצמם ולעזור לכל העולם. אין זה חזון אחרית הימים? תגידו אמן, כן יהי רצון. אם תרצו, זה מה שיהיה.